שעת ההמראה נקבעה ל-6:30 בבוקר, אבל בשעה הזאת המטוס היה עדיין ריק למדי. עוד מעט נבין שבמקום הזה החיים מתנהלים קצת אחרת. מי שקובע כאן 200 ממריאים הוא הרב, לא חברת התעופה. במחלקת העסקים ישבו בנינוחות רבה שניים. מצד שמאל ניצב בדימוס אריה עמית, לשעבר מפקד מחוז ירושלים במשטרה. מימינו יוסי הררי, לשעבר מנהיג כנופיית רמת המידר ובורר בעולם התחתון. שניהם המתינו בסבלנות לרב. עוד ועוד אנשים נאספו, חרדים, חילונים, גברים בג'ינס ונשים בחליפות. נועם ארנון, דובר היישוב היהודי בחברון, לצד אלעד קופרמן, המפיק של האח הגדול. ברבע לשמונה הגיע סוף סוף הפמליה. הרב יאשיהו פינטו התיישב מלפנים. כולם יכלו לרגע אחד לצידו. חבל שהטיסה לבולגריה אורכת רק שעתיים ורבע. 100 מחוץ לשדה התעופה בוורנה המתינו מאות אנשים שהגיעו בשלוש הטיסות האחרות לכאן. כולם ניסו להתקרב אליו, למרות שהוא נראה קצת מובך, הוא הקפיד להיות סבלני לכולם, לחרדים, לחובשי הכיפות הסרוגות, וגם לחילונים הגמורים. רב זה עבודה לכולם, לדתי, לחילוני, לרחוק, לקרוב, לכל סוג של אנשים שיש, רב חייב לעשות את הכל, לעזור לכל אדם שיש. זה כמו אמבולנס. אמבולנס צריך לאסוף את כולם, לקחת את כולם, לטפל בכולם. הרב פינטו לא רק אומר, אפילו שאויבם המושבע של החרדים, תומי לפיד, הלך לעולמו, הוא ערך עבורו אזכרה מיוחדת עם חסידיו. אנחנו חושבים שכל יהודי יש לו את המעלה שלו. אסור לקחת צנעות בלב בגלל ויכוחים ענייניים ודברים כאלו. אתה יכול להתבייש לך לקרוא לי אנטישמי. מסופר לאחד הצדיקים הגדולים, מתי שהוא נפטר ועלה לשמיים, שאלו אותו אחרי כן, מה ראית בשמיים? הוא אמר להם, אנשים שחשבנו שהם הגדולים והצדיקים ביותר, הם האנשים הפשוטים למעלה. ואנשים שחשבנו שהם הפשוטים ביותר והרחוקים ביותר, הם היו למעלה. הוא לא התראיין אף פעם, אבל דווקא כאן, במהלך המסע הזה לבולגריה, וכנראה בהשפעתו, הוא הסכים לנהל שיחה קצרה על השקפת עולמו. פינטו, שאסף סביבו אלפי מאמינים, רק בן 38. הוא נינו של הבבא סאלי, שהתחנך בכלל בישיבה ליטאית. חייו מתחלקים בין אשדוד לניו יורק. כסף הוא לא לוקח מהמדינה ולא רוצה ממנה. גם לא כיסא בכנסת. אסור לדעת להיות חלק מהמדינה. הדעת צריכה להיות בבתי כנסת, בישיבות, בבתי מדרש. שם הדעת צריכה להתקיים. מתי שהדעת מופרדת ויש לה את הכבוד שלה ויש לה את הערכים שלה, מופרדת מכל ענייני ההסקנות וכל עניינים האלו. בחזרה לאוטובוס. הנוף מהחלון נשאר די אחיד לאורך הנסיעה. מרחבים פתוחים, ירוקים, שבסופם עיר אפורה, נהר רחב ידיים, ושיכונים סובייטים מתפוררים. ספק אם שמעתם אי פעם על העיר הזאת, סיליסטרה בצפון בולגריה. אבל אל תרגישו לא נעים, גם רוב הבולגרים לא שמעו עליה. לפני 8 שנים החליט הרב פינטו לשים אותה על מפת התיירות הרוחנית. ומאז כל שנה מגיעים לכאן מאות ממאמיניו ברכבת אווירית למעין אומן הקטנה שלו. בלב השכונה הזאת עומד קברו של רב העיר לשעבר אליעזר פאפו, שנטמן כאן ב-1827. היום אנחנו פה בציון של רבי אליעזר פאפו. מה זה רבי אליעזר פאפו? רבי אליעזר פאפו היה קודש קודשים.
יתקדל ויתקדל שומר הבא. ועל מה דברי אחות יום לך מוכתם עצמו פוכנה ויקרב משיחה. חלק מסוד ההצלחה של הרב פינטו מגיע מהחיבור שלו לאנשים חזקים ומשפיעים. רבים מהם הגיעו להתייעץ איתו ותרמו כספים לבניית האימפריה שלו. בין הבאים אליו היו לב לוייב, נוחי דנקנר, שרי אריסון, וגם אנשי תקשורת וכמובן פוליטיקאים. בשנה שעברה הוא היה בבולגריה כשלצידו איש העסקים ג'קי בן זקן והטייקון אילן בן דוב. השנה אף אחד מהם לא הגיע. קראו לו הרב של הטייקונים, איפה הם? אל תשאל אותי שאלות שאין לי תשובה עליהן. אני מניח שהם אלה שהחליטו שהם רוצים קצת לרדת למדרון אחורי, כי בימים האלה, אתה יודע, לא מפרגנים להם, לא בתקשורת ולא בכלל. אנחנו חושבים שעושים הרבה עוול לאנשים טובים. אנשים כמו אילן בן דוב, הוא איש מיוחד, אדם שעושה למען החברה. נוחי דנקנר, איש יציל הרוח, אדם מיוחד, זה אנשים מיוחדים. ומצד שני, גם האנשים שנלחמים למען הדברים שנלחמים, יש איתם צדק גדול ביותר. החיים בארץ חיים קשים ביותר, הדברים בארץ קשים ביותר, אבל לא פותרים בעיות לקחת קורבנות ולהקריב אותן. הקורבנות שמקריבים לא יפתרו את הבעיות. לקברו של רבי אליעזר פאפו הם כאמור לא הגיעו השנה, ואולי בגלל היעדרותם בלטו בנוכחותם מאמינים אחרים. אנחנו זיהינו את האחים הררי. אתה בטח קצין משטרה לשעבר, זיהית שם יותר אנשים ממני. זה נכון, אבל גם זאת, גם זה חלק מהגדולה של הרב פינטו, הוא לא סוגר את השער בפני אף אחד. ואתה מתחבר להוויה? אני, תשמע, לעבריינים אני לא מתחבר, קודם כל, שלא תהיה שום טעות. אבל לרב פינטו אני מתחבר עוד איך, בוודאי. כל אשר, אשר יעשה. נדמה שמעגל התומכים כל הזמן מתרחב. בעזרת אנשים מצאנו את השחקנית והדוגמנית שרי גבעתי. ליד הרב עמד כאמור קופרמן, מפיק האח הגדול. נראה היה שהוא איתו כבר שנים, אבל האמת שלא. אני הכרתי את הרב רק היום. היום? כן. לא הכרתי את הרב קודם. הוזמנתי שלשום. לא ידעת מי זה הרב אליעזר פאפו, אני אומר. לא ידעתי מי זה הרב אליעזר פאפו. מיד הלכתי לבדוק. אני איש שמאוד אוהב את הדת שלנו ואת המסורת שלנו. חוויה חזקה ועוצמתית. פעם ראשונה שלי פה היום. פעם רביעית. שנה שעברה, גם פעם ראשונה. כל שנה פעם ראשונה. וזה האמת, אחי. איך? לפנים נמשכה התפילה. רוב האנשים הגיעו לכאן במיוחד בשביל זה. אחרים שילבו את הביקור בקבר יחד עם בילוי אחר. ההסעה המתינה בחוץ, כולל הכיתוב בעברית. אחרי שעתיים וחצי עזבה הפמליה את מתחם הקבר. כולם התכנסו לארוחת צהריים שמהר מאוד הפכה למופע לכבודו. הרב פינטו שוב ישב במרכז, אבל כאילו צפה מהצד. יכול להיות שנוח לו במקום הזה, בו הוא יכול להימנע למשל מנקיטת עמדה ברורה. מה ידעתך לגבי שטחים תמורת שלום? הילדים שלי לא עשו צבא ולא יעשו צבא. אנחנו לא גרים פה. אין לי זכות לתת עצה, שטחים תמורת שלום או לא שטחים תמורת שלום. אין לי זכות. אמא ששלחה את הילדים שלה לצבא ולא יושנת בלילה ודואגת לילדים שלה, אנחנו יכולים לתת לה עצה ולחייל שהקריב את חייו, יכולים לתת לו עצה, תחזיר שטחים, לא תחזיר שטחים. אין לנו כוח מוסרי להתערב בכזה דבר. במרכז של העמותה שלו באשדוד עסקו השבוע בהכנת אלפי חבילות מזון לנזקקים לקראת ראש השנה. הם יחולקו לחרדים ולחילונים, למי שזקוק להם בערב החג. והרב פינטו, הוא ימשיך לדלג בין העולמות. חזותו חרדית לחלוטין, אבל דלתו פתוחה. הוא תומך בהשכלה, אבל גם בזה שאברכים ילמדו ולא יעבדו.
אנשי החצר שלו מרימים אותו מעם, והוא מוריד את עצמו חזרה לגובה העיניים. הוא לקח על עצמו תפקיד קשה, לנסות ולגשר בין העולמות, בין עשירים לעניים, בין חרדים לחילונים. וגם הוא יודע שהתהום גדולה. אפילו בזמנים בעם ישראל, שהיה חוסר עירת שמיים, פחות עירת שמיים, אבל עם ישראל היה מחובר, כל מלחמה שהיו יוצאים, היו מנצחים. מתי שבני ישראל מנותקים ויש ביניהם שנאה, זה הדבר הקשה ביותר.